שלום, שלום, יום נעים ומאיר. ברוכים הבאים לרגע של חינוך. 3 דקות של מחשבה על החינוך. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסו ממנה. מה פירוש חנוך לנער על פי דרכו? אתם יודעים, אני מניח, הסברים שונים. אני אציע היום הסבר על פי פשוטו, על פי פשוטו. מה זה על פי דרכו? בפתח דרכו, כמו פי הבאר, הפתח של הבאר. חנוך לנער על פי דרכו, פירושו של דבר, תתחיל לחנך אותו מהרגע הראשון. אל תמתין, אל תמתין שהוא יתבגר, אל תמתין שיחלפו השנים. בפתח דרכו, כבר מראשית הדרך שלו, כשהוא עוד ילד קטן, רך בשנים, תתחיל לחנך אותו. אסור לזלזל במשמעות החינוכית של חינוך ילד קטן, רך בשנים. מדוע? מפני שנפשו של ילד קטן היא רכה. כל שריטה שלילית נרשמת עמוק בנפשו, וכל שריטה חיובית נרשמת אף היא עמוק בנפשו, ומשפיע, עשויה להשפיע כל חייו. כדברי השלה הקדוש, ספר שני לוחות הברית, ראשי תיבות שלה, השלה הקדוש, רבה של ירושלים לפני 400 שנה, וכך הוא כותב: צריך להרגיל את הילד ולחנכו במידות טובות וישרות מעת שהוא מתחיל לדבר. יתחיל מבין 2 או 3, לדריכו בכל. וזהו מצד 2 טעמים. כי אמרו חז"ל, ינקותא כלילא דברדא. ינקותא, ימי הינקות, כלילא דברדא, הם נזר ורדים. כל מה שקונה בנפשו בילדותו, נשאר כן בטבע קיים כל ימיו. זה הטעם הראשון. כל מה שקונה בנפשו בילדותו, נשאר כן בטבע קיים כל ימיו. ב', הטעם השני, המשילו דבר זה לנטייה. בעוד שהיא צעירה, יוכל אדם לנטותה וליישרה לפי רצונו. אבל אם נתגדל אילן בקמומיותו, אי אפשר ליישרו אחר כך. השלם מזכיר 2 נימוקים יסודיים לחשיבות החינוך בגיל הרך. הראשון, מתייחס להשפעה המכרעת של התכונות שנרכשו בגיל הילדות, בגיל הרך, על כל מהלך ההתפתחות של הילד. הן מבחינה שכלית, הן מבחינה רגשית. הנימוק השני, מתייחס ליכולת להשפיע לעיצוב דמותו ואישיותו של הילד בגיל הרך. אישיותו טרם עוצבה, ולכן קל להדביע עליה רושם חיובי. ככל שהילד עולה בגיל, מתקשים ההורים והמחנכים להשפיע על אישיותו. זה פירוש המונח, הביטוי של התנ"ך, חנוך לנער על פי דרכו. חנוך אותו בפתח דרכו. כשהוא ילד קטן, ואל תמתין ואל תשתהה. שלום, שלום, יהי רצון שתשרה הברכה בעבודתנו החינוכית. ניפגש מחר לרגע של חינוך נוסף. שלום, שלום.